אז שני אחים כבר היו בארץ, את בקובנה, וגם אחותך הייתה שם? מי? אחותך גם הייתה בקובנה? בקובנה, ואחר כך היא עברה לווילנה. ולמה אתם בשלב הזה לא עולים לארץ כמו הרבה שיצאו מקובנה? אני אגיד לך מה. אני לא חשבתי מהבלי שהוא יהיה. הוא כבר ידע, הוא היה כבר נצוי והיה לו ילד. והוא בלוד, הוא כבר ידע הכל. שהמשפחה אין אף אחד. והיה לו רק, הוא ידע, היה לו אחות באמריקה, ואח היה לו ברוסיה. אז אמרתי לו שהוא יצא, והוא רצה אותי, הוא אמר, בואי, אנחנו ניסע או לישראל, ואז לא ידעת שהילדים בישראל. אמרת, אני לא נוצא, כן, נסענו לליגנית. רגע, את לא ידעת שהאחים שלך בארץ? עוד לא ידעתי, עוד לא ידענו. שהיינו במחנה ברוסים, אני עוד לא ידעתי. לא היה לי קשר בכלל. לא, אני מדבר כבר אחרי המלחמה. כשאת הגעת, ב-46 הגעת לקובנה, ואז הרבה מאוד מהיהודים... ידעתי. אז הרבה מהיהודים יצאו משם לארץ ישראל. כן, כשאנחנו יצאנו, המקום האחרון זה היה זלצבורג, בפולין, זה היה רוסים, גרמנים. זלצבורג, נובצוג. בפולנית זה נובצוג. אז כבר, כשנסענו לליטא, אמרת, אני נוסעת אולי, אמא, אבא, לא ידענו. אז כשנסענו, פגשנו הרבה שבאו פולנים מרוסיה. והם שואלים, איפה אתם נוסעים? אנחנו נוסעים לרודנה, הביתה. אז הוא אמר, והם נסעו לפולניה, לישראל, בשביל לנסוע הלאה. אלה שהיו הפולנים מרוסיה. אמרנו, טוב, אז בלי אז הוא אמר, אני תופר. אם לא יהיה לי מספיק, אני אעבוד בבית. תעבדי בבית, את תקבלי צ'רבונת. צ'רבונת, אז היה 10 רובל ברוסית. זה 10 שנים. אם את תעבדי בבית, עונש, אז כן. תקבלי 10 שנים בית הסוהר. מאסר, כן. לא הבנתי. אני לא הבנתי מה זה. אמרת, אני נוצאת... בסדר שבאנו, ראינו את הברוך וזה. הוא לא עזר אותי, בסדר, אז בסוף ב-46, ב-22 לאוקטובר, אנחנו התחתנו מה, לא חופה. בקובנה. בקובנה, בווילנה זה היה. הוא היה מווילנה ואנחנו תקף באנו בווילנה. וזהו, אז זה ככה. ואחר כך גם, אני מבינה שאתם גרתם בקובנה, לא בווילנה. הכרנו בגרמניה. לא, גרתם בווילנה או בקובנה, אחרי שהתחתנתם? התחתנתי בווילנה. ואחר כך גרתם איפה? אחר כך הוא עבר לעבוד בבית חרושת שמה. בקובנה, אז עברנו בקובנה. כי רוב היהודים מליטא אחרי המלחמה הם התרכזו בווילנה. ברוב היהודים כולם בווילנה. ומכל העיר, מקובנה ואתם הייתם בקובנה עד שיצאתם. אחר כך בסוף, מקובנה כבר באנו לאט. אז שכבר ידענו שהאחים פה,
והם שלחו לנו ויזה, אבל אז לא נתנו לצאת, אבל ב-56 כבר היו נותנים מפולנית לבוא מישהי אזרחות פולנית. אז אני לא חשבתי. זהו, מהבחינה הזאת, את לא יכולת לצאת לבד, כי לא. את לא היית עם אזרחות פולנית אף פעם. לא. בעלך, בגלל שהוא היה לא, מווילנה... עובדה שזה בליגנית שהיינו עוד, והוא רצה שאני אסע איתו, אז הלכנו לליגנית, אז אמרו, אם אני רוצה לנסוע בחו"ל, אז אני צריכה לכתוב על השם משפחה של אימבריק. אז אמרת, אני לא רוצה, ויצאתי. אז למעשה האפשרות שלכם לצאת במשהו שהיה אז קראו לזה הרפטריאציה, זה משום כן. שבעלך היה מווילנה, שכשהוא נולד זה היה פולין, כן. אז נתנו לצאת. כן. ואני לא חשבתי על זה, ואני לא רציתי. אחותי שרה עם ילדים וזה. אז אחותי באה והיא אומרת לי, יש לך הזדמנות, כולם נוסעים למוסקבה באזרחות פולנים. תיסע, ושם יש יעקב ושייקה, ואולי אחר כך תוכלו לקחת אותנו. אז כבר אחותי... אחותך מצאה את בעלה כשהיא חזרה לקובנה? כן, בטח הוא בא מהכבר. אז להם הייתה בעיה כי שניהם היו מאזור קובנה, לא היה להם קשר לפולין. הם לא היו יכולים. הם לא היו יכולים, ולי היה בגלל בלי שהוא... אז ב-57, 8 יצאתם? ב-57 יצאנו לפולניה. כבר היית עם הילדה? כן, ב-57, כן. היא כבר הייתה קרוב ל7, ל8. אז באנו לוורשה, הגענו ב-22 למרץ, ב-5 למרץ סגרו את העלייה מפולניה. נשארנו בפולין 11 חודשים. זאת, אתם הגעתם ב-57, במרץ 57 הגעתם לפולין. כן, וב-58, ב-3 למרץ, הגענו לארץ. אז האחים וגם הקרוב של בני עם אשתו, הם כבר באו כולם בחיפה לחכות. אנחנו באנו ב2 למרץ, אבל אותנו לא הורידו, אנחנו באנו עם תודר הרצל, אותנו לא הורידו, רק התיירים. ואנחנו למחרת בבוקר הורידו, נתנו לנו בנצרת. אז אחים לקחו אותנו תקף לשכונת מונטפיורה. האח הגדול היה גר בשכונת מונטפיורה, ולקחו אותנו אצלם, והאח קטן אמר, אני אקח אתכם לנצרת לראות איפה נתנו לכם. אח הקטן, הוא היה אז חבר דן, הוא עבד, היה לו כבר ילדה, ואח הגדול, הוא התחתן רק ב-57, שהייתי בפולניה. חשבתי שאני אספיק לבוא לחתונה, אבל לא הספקתי, השארתי בפולניה. וגענו פה ב-58. לא לנצרת, בסוף לא התיישבתם בנצרת. לא, היינו, גרנו שם במונטפיורה, לקחו מי מפתח. 10 שנים גרתי, אחרי 10 שנים קיבלתי פרוטקציה. אני עבדתי במועדון סופרים ואמנים, ושם הכרתי אחד שעבדתי בנה, הוא היה בן אדם שהיה לו משהו,
ארכיטקט גדול, וקיבלתי אחרי 10 שנים, זה כמו עולה חדשה. וככה, עבדתי בהרבה מקומות פה, עד שבסוף נכנסתי לבית הילד בעיריית תל אביב, זה פנימייה, ועבדתי עד הפנסיה. ואני ככה סידרת, יש לי פנסיה. וקצת על המשפחה שלך היום? היום אין מילים. יש לי בת וחתן שהם יהיו בריאים, אין כאלה עוד, ו3 נכדים שהם אחד. כולם עם משפחה, כולם מסודרים, ויש לי נחת, והם מחזיקים אותי. ויש לך נינים. 7 נינים. הנה, 7 נכדים של הבת והחתן. הם עשו לי משפחה. הנה הם ופה אנחנו כל המשפחה. יש לי, תודה לאל, שיש לי נחת מהם, אז אני חיות. ככה, בדרך כלל, היה לי קצת מזל, שעברתי כזה מחנה, ותמיד יש לי חברות, והיה לי תמיד פה חברה גדולה, ועד עכשיו יש לי חברות. עכשיו אני גם כן נוסעת לתל אביב, אני משחקת בריץ' מעיריית תל אביב. פה יש מועדון של גמלאים, פה על יד הבית, אני הייתי עושה התעמלות, עכשיו אני משחקת שם רמי, ופעם בשבוע אני נוסעת לתל אביב בריץ'. ואתם רואים, ולחבל שאתם לא רוצים לבדוק מה שאני רוצה. תראו. אוקיי, תודה רבה. זה סבא, זה סבתא, זה הדוד, זה סבא הגדול, זה אבא, אמא, דודה, דוד, זה אחותי הגדולה, זה אח הגדול וזה אני. וזאת המשפחה של אבא? זה המשפחה של אבא. איך קוראים לה? כן, מי בתמונה כאן? כן, אני רואה. מי בתמונה תגידי? זה אבא. אבא זה אמא. איך קראו להם? אבא מוטל ואמא רוזה. כן. אמא, אבא, האח הגדול, סליחה. איך קראו לו? יעקב. אבא מוטל, אמא רוזה, אח הגדול יעקב, אח הקטן שייקה, אחות הגדולה סוניה ואני. מתי צולמה התמונה? ב-39 בפסח. כן. זה אני בת 14, זה ב-40 לפני המלחמה. כן. אני פה בשטטין השלישית. שלישית מימין. במחנה הרוצים.
בפולין, בלי, אני והבת שלי. שמות. בפולין. שמות. בלי יונס, אני דורה ורחל הבת שלי. בפולין. כן. זה בחתונה של הבת שלי. זה בלי יונס, אני דורה, רחל הכלה והחתן חיים. זה מבית הילד, היה מסיבה 50 שנה בית הילד. אני שלישית משמאל. והעוגה שם זה את עשית. כן. זה שיצאתי לפנסי עם ראש העיר של עיריית תל אביב. כן. זה הבת מצווה של הנכד אלון, והנכד הקטן אמיר, אני והנכד הגדול ליאור. זה כל המשפחה שלי עם הנכדים, עם הנינים, עם הבת והחתן.